שלום יוטיוב, היום אני אראה לכם כל מיני סרטונים על מוד, על too many items. תראו, שנייה. הנה, יש במוד הזה פצצות אטום, ויש, תראו. נגיד, ככה. יש את הבלוק הזה נגיד. אוי, נו באמת. בלה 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 בלה. יואו, איזה באסה, איזה מבאס זה כשזה קורה. טוב, יואו, זה מה זה מעצבן, אני לא יודע עכשיו. יופי. באסה. יופי, שחררתי את זה. יש, זה רגיל, זה רגיל, לא, הנה, זה אין ברגיל. ראיתם? חלונות. נגיד קריסטל צ'סט, זה ענק. אני במוד של too many items. נגיד, אני מחפש דברים שאתם נראה לי תאהבו, או אולי את, רגע אני מחפש, כן, פצצות אטום אני אראה לכם. הנה שנייה. זה פצצות אטום. וצריך, איפה זה, למה אני לא מוצא את זה מוזר. אוי רגע, דינמיט, זה גם קול. הנה, עברתי את זה, וזה. אוקיי, רדסטון טורץ'. אוקיי, תראו. קודם כל, תראו פצצת אטום. לא, אני אראה לכם רחוק ממש. כי זה ממש, אבל אני לא צוחק. מסוכן. טוב. תראו. הנה, אני עושה. שמים את זה. ועולים למעלה. אולי ייקח לזה זמן, אבל תראו, זה עדיין שווה את זה. תראו איזה גודל זה. רואים מה זה עשה? תראו, אבל זה בכוונה בצורה של עיגול. ויש דינמיט. את זה אנחנו עושים ככה. וזורקים פשוט דינמיט שמתפוצץ. נכון קול? תראו. אני זורק עכשיו מיליונים. זה מפוצץ את זה פשוט. קול. טוב. אז הנה, אולי אני אראה לכם גם את זה, תראו מה זה. כלוב. נראה לי יצא מזה. איזה יוצא מזה? מה זה? מה כאילו הקטע? זה יכול להיות, לא. זומבי יכול להיות בפנים, או קריפר. קריפר. או בקריפר סטייל. טוב, אז יאללה, נתראה בפרק הבא. ביי. ביי.